אז ערב טוב לנו, אנחנו במפגש מספר 22 עם מיכאל שטיינר שנמצא בארצות הברית, והוא מחובר אלינו כבר מזמן. למה? כי נפלאות הזום מאפשרות לנו להכיר אנשים בכל קצוות העולם. אני הכרתי את מיכאל לפני יותר מחודשיים באחד הכנסים בשוויץ, ככה קפצתי באמצע יום, ו... אי אפשר להסביר את זה, אבל מתוך מאות אנשים, משום מה, השם שלו קרץ לי, ויצרתי איתו קשר, וראיתי מה הוא עושה, ונדהמתי, ועשינו שיחה, ומצאנו בעצם כל כך הרבה דברים משותפים, ומאז אנחנו חברים, והוא משתתף בקהילה שלנו בצורה מאוד מאוד פעילה, אז המפגש שלנו איתו, הוא הולך לספר לנו על עצמו, על מה שהוא עושה, וגם זה יצא לנו סמלי ככה, עם יום העצמאות שחגגו אתמול בארצות הברית, זה פשוט מדהים. אז מיכאל, הבמה שלך, אנחנו איתך. יופי, תודה. אז קודם כל שלום לכולכם, חיבוק לכל אחד מכם, ותודה טניה. תני לי רק שיתוף, אז אני אוכל לפתוח את, את הפרזנטציה. רגע, עוד לא. יופי, תודה. והנה, רגע, נעשה כמו שטניה לימדה אותי היום. אתם רואים את המסך מימין? ואת הפזנ... כן, רואים, בסדר גמור. מצוין. אז אפרופו יום העצמאות האמריקאית, וכפי שזה בעצם מתקשר גם לנושא שלנו, על חלומות ועל צעירים, אי אפשר לקרוא לצעירים של היום ילדים, אבל אני בגיל 13 או 14 ללא ספק הייתי ילד, בזמן מלחמת יום כיפור, למרות שנתנו הוראות להישאר במקלטים, אני ועוד שניים, שלושה חברים ברחנו ורצנו לחוף הים שגרנו לא רחוק ממנו, והתמונה שאני ראיתי זה את המטוסים הענקיים הלא מסומנים, החומים, שהיו מטוסי הרקולס, שנחתו על חוף הים, או נחתו קרוב מאוד לחוף הים, והיו רועשים מאוד. והתעלומה הזאת של מאיפה באים המטוסים האלה, ומי שולח אותם, ואיך זה שהם נוחתים כל כמה דקות מאחורי הראש שלי, מאוד העסיקה אותי. וגיליתי שהם באים מאמריקה, וגם חשבתי שכמה דקות אחרי זה יבואו חיילים אמריקאים מהים על מכוניות אמפיביות, ויבואו להציל אותנו. האווירה בתוך המקלט בבית בתל אביב הייתה אווירה של אסון, של איום שעומד לקרות, והמטוסים, החיילים האמריקאים, הצנחנים שעומדים לנחות כל רגע, הייתה אווירה לגבי כילד של כמעט, הנה, ההצלה עומדת להגיע. ההמשך לגבי היה רצון להבין מי זה האמריקאים האלה שמסוגלים לשלוח מטוסים לא מסומנים, כל כך גדולים, כל כך ענקים, ולהציל אותנו. לא ידעתי מה יש בתוך המטוסים, רק ראיתי את העוצמה הזאת. אבל הסקרנות, וגם הסיפורים של אבא, שגם הוא וגם אמא היו ניצולי שואה על אמריקה, בנו אצלי איזשהו דמיון, איזושהי שאיפה, גם להגיע לאמריקה, גם רצון להבין את זה, גם את העוצמה וגם את היכולת שוב ושוב לבוא לעזרה שלנו. וזה נבנה עם הזמן לרצון להגשים את זה. ואז באיזשהו שלב, ב-1995, הגיעה ההזדמנות, ארגון אמריקאי גדול שקוראים לו הג'וינט, היא הציעה לי לבוא לנהל אותו ברוסיה, נסעתי בשלב ראשון לבד, בגיבוי מלא של חנה, אשתי, שהייתה מועמדת להיות שופטת והייתה עורכת דין בישראל, ואילולי היא זה לא היה מתגשם, ואחרי שנתיים חנה עזבה את הכל, ועם הילדים הגיעה לרוסיה, ואחר כך ביחד עברנו למטה בארצות הברית, ומאז מ-99 אנחנו בארצות הברית. אז חלומות של ילדים והכישורים שמתלווים להם, יכולים להפוך להיות לדבר הרבה יותר גדול ממה שאנחנו מתארים, וזה בעצם הנושא של הסיפור של היום, או הנושא של מה שאני עוסק בו היום.
וואי, בעצם... מיכאל, זה היה מדהים הסיפור הזה, כל כך מרגש. תודה. אני חושבת שכל אחד יכול להתחבר לאיזשהו סיפור ילדות שלו, שאיכשהו יתגשם. תודה ששיתפת איתנו. אין, מה, אני, רק אני קיבלתי בדרך צמרמורת ויצאתי כמעט מהמסלול של הרכבת או של הכיוון שאליו נסעתי. ברוך הבא לאונוטוק. כן, תודה, והאמת שתודה לאל שאני לא לבד, שיש לי אתכם, כי אני אז אחזור למסלול. אם היינו ביחד הייתי מחבק אתכם ואז עוזר לי לחזור, ואני מרגיש את החיבוק גם ככה. אז נחזור לנושא. לפני שאני נכנס לנושא של הצרה, במובן של צרות, שנקלענו אליה, ואיך בעצם אנחנו יצרנו אותה, אם זאת צרה, כי אני לא בטוח שזאת צרה, אבל זאת בוודאי, זה ודאי מצב לא פשוט, כי צריך לפתור אותו, ולא ניתן כבר לשנות את זה, ואיך גיליתי אותה, במקום להגדיר את הצרה, אני רוצה לקחת אתכם למקום שבו גיליתי את זה. ואיך זה שינה לי את כל החיים. ואולי להגיד עוד מילה אחת, לפני שאני פותח את העולם הענק הזה, ששינה את כל העולם. ולהגיד מילה אחת נוספת, שאני חושב שהוא רלוונטי לכל בן אדם, שמגלה משהו שכל העולם שלו משתנה ברגע. אני חושב שכשדבר כזה קורה, וזה קרה לי יותר מפעם אחת בחיים, בדרך כלל יש מישהו, או מי שהם, שמגיע להם קרדיט. מישהו שעזר לך לגלות את העולם החדש הזה. ובמקרה שלי, זה מי שהפך להיות שותף שלי בחברה הבינלאומית של קרנגי מלון, שקוראים לו גיל טרן. הוא ניהל באוניברסיטת קרנגי מלון את החברה הבינלאומית, בזכותו בעצם גיליתי את העולם הזה, והייתי יחד איתו למעלה משלוש שנים. הסיפור שאתם עומדים לשמוע והדבר שגיליתי ושהפך להיות הקריירה שלי בלמעלה מ-10 שנים האחרונות, זה האמריקה החדשה, הדבר החדש הזה שגיליתי, ושאת הקרדיט בעצם מגיע לו. אילולי התמיכה שלו, המנטורינג שלו, הליווי שלו, במשך כמה שנים טובות, לא הייתי מצליח להבין את העולם החדש שגיליתי. אז אני מציע בעצם לכל בן אדם שמגלה איזשהו דבר עצום חדש, להסתכל על הדרך ועל מי שעוזר לו בדרך הזאת. אז לפני, ולשם אני הולך, לפני 12 שנה, באחת האוניברסיטאות המובילות בעולם, מצאתי את עצמי עם גיל, אני לא אספר איזו אוניברסיטה, כי אני עומד לספר פרטים מאוד אינטימיים בתוך האוניברסיטה, מצאתי את עצמי בתוך שיחה, שמקיימים קבוצת חוקרים, שכל אחד מהם הוא עם כמה תארים שלישיים, והם מנהלים דיון שהנושא היה, ואני צופה, הנושא היה איך מונעים מאובג'קט לקרוס כשדבר חיצוני מכה בו. זאת אומרת, אם איזשהו גורם חיצוני מאיים על הדבר הגדול מבחוץ, על המיכל, אם איזשהו... אלן. על המיכל, אז אם איזשהו דבר גדול עומד, ומשהו עומד לפגוע בו, מה ניתן לעשות כדי שהוא לא יקרוס? האלסטיות של הדבר הגדול, ציפוי, אני יושב ואני מקשיב, ואני מתרשם מהגאוניות של החוקרים, ואני מיד חושב, ספטמבר 11, וגם מישהו לוחש לי, הדיון הזה ממומן על ידי משרד הביטחון, ואני מיד אומר, בול, מדובר בפוסט ספטמבר 11, תזכרו זה היה ב-2009, אז זה כמה שנים טובות אחרי זה, ואני מקשיב ואני מתרשם מהגאוניות של המדענים האלה, ואני מתאפק לא לשאול, ואחרי חצי שעה אני מרים יד
ואני שואל, האם אתם מדברים על בניינים ועל מטוסים? והם אומרים לי, מיכאל, תשמע, קודם כל, אתה רק צופה, דבר שני, לא בהכרח, זה גם יכול להיות איזשהו דבר כמו ציפור שבוגעת בגוף האדם, אבל זה גם יכול להיות וירוס שמאיים לחדור ולגרום לקריסה של מערכות בתוך הריאות או בתוך גוף האדם. זה לא חייב להיות מבנה. ככל שהקשבתי יותר ויותר, הייתי יותר בהלם. אני עובר לדבר השני בפרזנטציה. המפגש השני שלי היה עם חברה שעוסקת בגיוס אנשים אך ורק מתוך האוניברסיטה הזאת, שהיא Ivy League. ולהפתעתי גיליתי, אם יש לכם ניחוש, כמה אנשים מתוך החוקרים, מתוך האוניברסיטה הזאת, יכולים להתקבל לעבודה. אתם רוצים לנסות לנחש? דקלה זה התחום שלה? מתוך הגאונים האלה? כמה? שכל אחד מהם הוא למעלה מ-145 IQ. כמה מהם מסוגלים לקבל עבודה? פגשתי את הבעלים של חברת הגיוס. 7-11% יקבלו עבודה בתעשייה. כששמעתי את זה, בלי להתבייש, התחלתי לבכות. חשבתי על המסרים הפולניים מהבית שלי. גאונים! מכניסים אותי לכיס הקטן. ובכל זאת, 7-11%? למה? אני עובר לשלישי. הפגישה השלישית הייתה באותו יום עם חברה מהמובילות באותה מדינה. שוב, אני יושב בחדר, הפעם הנושא הוא על קוונטום טכנולוגי, אני כמעט לא מבין כלום הפעם. גיל יושב לידי ואומר לי, מיכאל, אל תיבהל, קח נשימות עמוקות, ככל שיעבור הזמן, אתה תבין יותר. לאט לאט המוח שלך יאפשר לך להבין יותר ויותר ממה שאנשים מדברים עליו. אל תיבהל. תזכרו, הפעם זה לא אנשים שצריך לגייס אותם לחברות טכנולוגיה, הם כבר בתוך חברות הטכנולוגיה, מהמובילות באותה מדינה. שוב גאונים. ואני מנסה לחשוב מה ההבדל בין הגאונים האלה לגאונים שראיתי באוניברסיטה. ואני לא מצליח לראות הבדל. אני עדיין לא בתחום שבו אני עוסק היום. אלה מדהימים אותי ואלה מדהימים אותי. דקלה בטוח כבר יודעת מה קורה פה. הפעם אני הולך שוב לחברת ריקרוטמנט ומתחילים לדבר איתי על התחום שבשבילו הביאו אותי לאותה מדינה. ולאט לאט אני נכנס לתחום שבשבילו בכלל גיל הביא אותי לסיור הזה. שזה בעצם היה אך ורק להתחיל להכניס אותי לאט לאט לתחום החדש. מפגש ראשון במדינה ראשונה עם קריירה חדשה לחלוטין, כשאני עדיין לא יודע כלום על מה שקורה לפניי. תחשבו את ההלם. אני פוגש אנשים מדהימים, ואני עדיין לא מבין כלום. אני עיוור, רק חוטף את החוויות הראשונות. לכן אני לוקח אתכם למסע הזה, בהתחלה. זה עוד לא קשור לבסט, זה רק ההתחלה הראשונה. מה שקרה אחר כך, בין הלפיים... מיכל, שנייה, אני רוצה לעצור אותך. קדימה. אתה אמרת שהיית עיוור ולא הבנת כלום, אבל למה גיל חשב שאתה מתאים לזה? זאת שאלה נפלאה לגיל. שאלה נהדרת. למה אתה חושב שהוא בחר בך? קודם כל קיבלתי, אני מניח, הרבה מאוד שנים של פרויקטים בינלאומיים, והפרויקטים שלי היו מולטי-דיסציפלינרי בתחומים שונים, במדינות שונות, אבל זאת שאלה שאני לא בטוח שאני יכול לענות עליה. אני לא בטוח שאני הבן אדם הנכון לענות עליה. א', היכולת שלי היא לא היכולת של להתבונן על עצמי ולהגיד למה הוא לקח אותי או מה הוא ראה בי. היכולת שלי היא לראות מה יש באחרים, איך לקדם אחרים,
איך לפתח את הכישורים של אחרים. ואת הופכת את הגלגל. אז יכול להיות שזה זה. היכולת הזאת שלך להסתכל על אחרים. לכן טניה את מנהלת את אונוטוק. הרבה פעמים זה לא שאלה של ידע, זה שאלה של מי הבן אדם, מה היכולת שלו, והוא ראה בך את זה, הוא ידע שתתמודד עם התחומים החדשים. ובכל זאת, המסלול של הלימוד הוא rigorous, הוא מסע קונטאות קשה מאוד של בניית התובנה. המסע של בניית הסקילס, של התובנה לתחום חדש, לשדה חדש, הוא לא מסע של דילוג, הוא מסע של שלבים. אני ממשיך, טניה, אבל השאלה היא נהדרת. אני לוגם, גם כי התייבש לי הגרון מהשאלה. לא מתבייש. זה בסדר, אני חושבת שנאדר, אני רואה את נאדר ככה, פתאום שם את הטלפון בצד ופתאום הוא איתנו. נאדר, מה שמעת שדיבר עליך? זה שמאמינים באנשים נראה לי. כי אני שמעתי אותך הרבה מדבר איך אתה מתייחס לילדים שאתה מלמד, שאתה מאוד מאמין בהם, ביכולות שלהם. כן, תשמעי, יש הרבה סיטואציות, אני אהיה עם תלמידים ממש שהם מלמדים אותי. ממש. והגיל החדש, יש לו הכשרה ממש מפה לאוזן ביניהם, הגילאים. אז זה נותן גם לנו לגדולים קצת, לקחת משהו מהם ולפתח את זה ולעשות פרויקט שאנחנו ננהל אותו והם השותפים בהצלחה נראה לי. זה כל כך רלוונטי, נאדר, מה שאמרת, כי זה בעצם אחד מהעקרונות של התוכנית שאני מנהל היום, זה אולי עקרון המפתח של איך התוכנית בנויה, שבעצם הם מפתחים אותה, ולא אנחנו, ובזכות זה הם גם מתקדמים. זו תוכנית לא רק שלהם, אלא זו תוכנית שהם בונים אותה, הם מפתחים אותה, והיא נשארת חלק מהם, לנצח. אבל אנחנו נגיע לשם. אני חוזר חזרה לפרזנטציה ברשותכם, או לשיחה שלנו. מה שקרה בין 2009 ל-2018, עד לבסט, עד לתוכנית שאני מנהל אותה היום, זה מסלול שהוא מקביל. אני לומד יותר ויותר, חלק גדול מזה יחד עם גיל, כסמנכ"ל שלו, ובמקביל אנחנו בונים תוכניות שמנסות לעזור למדינות שונות, להתגבר על מה שמתגלה מול עיניי. איזשהו פער עצום, שכמו שאתם, יחד עם החוויה שפתחנו ביחד, מגלים את הפער הזה בין אלה שמצד אחד מוכשרים בצורה מדהימה, מצד שני, הם לא יכולים להתקבל לעבודה. מאיזושהי סיבה שאין לה שום קשר לכישרון, ליכולות, ובכל זאת, על היכולות אני שם שם זימן שאלה, אבל ודאי לא על כישרון, על רצון וכו' וכו' וכו'. ובכל מדינה ומדינה נעשה אססמנט, ובכל מדינה ומדינה מוצאים איזשהו פתרון שהוא תוצאה של החלטה של המדינה, של מקבלי ההחלטות, של ראשי האוניברסיטאות, של ראשי התעשייה ביחד, שלדעתם הוא הפתרון הנכון. במקומות מסוימים מחליטים על אוניברסיטאות חדשות, במקומות אחרים מחליטים על תכנים בתחום החינוך חדשים, במקומות אחרים מקבלים החלטות על פרויקטים שנכנסים לתחום החינוך, בכל מקום הפתרונות הם שונים. אני נשאר בזה, אני לא נכנס יותר עמוק כרגע, על ההבדלים בין הפתרונות, כי אני רוצה להשאיר משהו לבסט, ועל ההבדל בין הגישה של בסט וגם הגיל שבסט מטפל בה. רק במקום אחד בעצם בעולם, דווקא ברוסיה, התקבלה החלטה ללכת לגיל מאוד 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 צעיר,
ואולי שם מגיע קרדיט למקבלי ההחלטות שבחרו בלעשות שינוי ברגע האחרון וללכת מגיל גן חובה ועד גיל תואר שלישי, שזה בעצם הסטרץ' הגדול ביותר שאני ראיתי באיזושהי מדינה בעולם שרוצים לעשות תיקון ברוחב כזה, שזה גם מחייב מאוד וגם מייקר מאוד את ההשקעה. אבל אני לא נכנס כרגע לנושא הפוליטי או הנושא ההשקעתי. אני רוצה להמשיך הלאה. ועכשיו אני לוקח קצת תמונה ממבט על, על מה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על מה שנקרא על ידי ראשי דבוס, כמו שהם נקראים, או ה-World Economic Forum, על ה-Fourth Industrial Revolution, על התוצאה של משהו שאנחנו יצרנו, עם כישרון עצום בכמה עשרות שנים האחרונות, יצרנו תעשייה, אבל לא רק תעשייה, כלכלה, שהיא מוכשרת באופן כזה שהוא השלכה של הכישרון האנושי. אחד המממנים הגדולים שלנו, של הארגון שאני מנהל, הוא טויוטה. כשאני נכנס למפעלי טויוטה, אני רואה את החלק האמצעי והתחתון של הפירמידה, ומי האנשים האלה. האנשים האלה עובדים עם כמה מסכים, הם בעלי כמה תארים, הם מה שהיה פעם בתמונה שלנו, אלה שמחזיקים את הכלים, מארגז הכלים, כשאבא שלי היה בחברה שמרכיבה אוטובוסים, ואני זוכר את האנשים האלה לפני 50 שנה בתור ילד. האנשים המקבילים היום בחברות של אוטומובילים הם, שוב, הגאונים האלה עם מסכים, הם מהנדסים. אנחנו יצרנו דבר שהוא כל כך כישרוני, שהשורה התחתונה של זה, זה הכשרת אנשים מוכשרים ביותר, רק. שום דבר פחות מזה. כתוצאה מזה, נוצר המושג skills gap, כי ההכשרה לא בחשיבה לאנשים מוכשרים, מוכשרים לא במובן של טלנט, אלא מוכשרים במובן של כישורים. כשילד מתחיל ללכת, אנחנו לא חושבים, ילד ילדה, אנחנו לא חושבים על איך להכשיר אותם. זה לא המחשבה הראשונה שלנו. אני רוצה להקריא לכם את הסרטון הראשון, לפחות את כמה דקות הראשונות שלו, על מנת שתראו על מה אנחנו מדברים. A million open jobs with no one qualified to fill them. It's called the skills gap. How could that be, we wonder, at a time like this with so many people out of work? More than half of U.S. employers are having trouble finding people to fill open positions. Is our education system teaching students the right skills to match the needs of employers? I think you are onto something because there is a giant skills gap. The American system of secondary education and adult training is clearly inadequate in the new global environment. I was in banking, a senior vice president, making six figures. I was very comfortable. Then the last bank I was at was acquired, went off on my own and started to organize banks kind of at the perfect wrong time in a perfect storm, and kind of everything fell apart from that. I started off as an associate consultant at Manhattan Associates. Before I was actually laid off from there, I was there for almost a year. I walk out of the unemployment office in tears, and I was just like, I can't afford anything. I feel like a joke. I feel like an absolute liar, an absolute failure, and I feel like that I had gotten it wrong. I wonder if there's some field or something that like has the intersection of technology and sociology and business all at the exact same time,
is that a thing that I could actually do? I was like, you know, I think I'm gonna go back to school. I'm gonna study this human computer interaction design thing. I think it's gonna be really important in 5 years. I wanted to be recession proof. I wanted to be future proof. I wanted to get out ahead of my current skill set and prepare myself for a future that was 10 years or 5 years down the line so that I wouldn't have what happened during the recession happen again. I got linked up with a startup out here in Santa Monica called TradeZ. I'm a lead experience designer. I work with a small team of people. I drive a lot of strategy, design direction, and also figure out how it connects to operations as well. So I'm using all my skill sets all at once. I had always in the back of my mind thought about teaching. My mom was a teacher, my grandmother was a teacher, my sister's a teacher. So I kind of thought, well, maybe this is my signal to make that transition. אם אני אקצר לכם את הסרט, זה יהיה בסדר? טניה? כן, כן, אני חושבת שהבנו את הפוינט, אבל אני פתאום התחברתי כל כך למה שאנשים האלה דיברו, כי זאת התחושה, את הכישלון שאני הרגשתי לפני שנה. אני אמרתי לעצמי, למה? עם כל כך הרבה ניסיון, עם כל כך הרבה ידע, אני מרגישה שאני כישלון, שאני לא עושה את הדברים שהייתי רוצה לעשות, לא מממשת את הפוטנציאל שלי, מה אני עושה עכשיו? בגלל זה הלכתי ללמוד תואר שני, וברוך השם, פתאום נפתח לאוויר, פתאום נפתחו לי דלתות ואפשרויות. ברוך השם באמת, אנחנו הרווחנו, טניה. כולנו, זה מה שמדהים, שווין ווין ווין, פתאום גם התעשייה מרוויחה, בן אדם לא מאבדת אותו, גם אני, גם החברה, גם האנשים שנמצאים פה היום, זה מדהים. הקושי בסרט הזה, ואנחנו נדבר על זה לדקה, ואז נעבור הלאה, הקושי בסרט הזה שהוא מתייחס לכישורים שהאדם הממוצע מסוגל לרכוש לבד. גם מיכאל וגם ג'ון הלכו ורכשו כישורים שניתן לרכוש אותם במוסדות. המחקרים שנעשו, וזאת הנקודה הבאה, שנעשו על ידי פריסווטרהאוס קופר ומקינזי ורבים אחרים, מצביעים יותר ויותר על כישורים שנדרשים היום, יותר בשנים האחרונות, כישורים שאתה לא יכול לרכוש אותם לבד, שאתה חייב לעבור הדרכות וניסיונות שאתה לא מסוגל לרכוש לבד, שספק אם אתה יכול לרכוש אותם בגיל מאוחר, אני לא נכנס לשאלה אם אתה יכול או לא יכול, אני מניח שניתן לרכוש כל דבר בכל שלב בחיים, כי אני אופטימיסט ללא תקנה, אבל אתה ודאי לא יכול לשבת מול מסך ולרכוש אותם בצורה כזאת, כי כישורים כמו emotional resilience או cognitive resilience או adaptability או כישורים כמו teamwork מחייבים אנשים איתך. הכישורים שאנחנו מלמדים ב-29 השנים האחרונות הם כישורים שהם תלויים באנשים אחרים, ולכן הקושי הגדול הוא בזה שאתה לא יכול להיות לבד ברכישת רוב הכישורים שהמעסיקים היום בוחנים בלי שאנשים מודעים לזה, וזה אחד הקשיים הגדולים ביותר שרוב המועמדים לתפקידים לא מודעים אליהם. הם נבחנים עוד לפני הרעיון הראשון והם יפלו בגלל שהמבחנים נעשים מאחורי הראש בלי שאתה יודע ולא הוכשרת, אתה לא תתקבל. אז הגישה צריכה להיות הרבה יותר עמוקה, הרבה יותר יסודית, הרבה יותר רצינית, כי זה לא כדי לעזור לך למצוא עבודה, רק הולך למצוא עבודה, זה על מנת שהמעסיקים שיקרסו אם לא תגיע למקום עבודה, יחזיקו מעמד. זאת הגישה שלי. זה מה שקורה עכשיו, מיכאל, אתה יודע, יש המון מקומות עבודה, ולא מצליחים למצוא אנשים. אנשים גם לא ממהרים כל כך לחזור לעבודה, יש כמו שאומרים תופעה, מחלה של החל"ת. חל"ת. אז זאת שאלה שנייה, ואני לא מזיז אותה הצידה, אבל הקושי הוא במדינות שבהן אני עבדתי, הקושי הוא
זה שזה מסכן את הקיום של החברות. חברות בינוניות שצריכות את החוזים בשביל לגדול ולהתקיים, לא יכולות לקחת חוזים אם הן לא יכולות לקבל עוד עובדים לבצע את החוזים. החברות הגדולות צריכות עובדים כי הקיום של חברות הענק, הן צריכות לייצר עוד מכוניות. אין דרך יותר פשוטה כדי לענות, להסביר את זה בצורה פשוטה. כשחברה כמו סובארו או טויוטה, יש לה קווטה של ייצור מכוניות במקומות שונים בעולם, אין דרך יותר פשוטה להסביר את זה. היא צריכה אנשים בכל הרמות. אז הסיכון של לא להכשיר אנשים כל הזמן, לכל הרמות של תפקידים, זה סיכון עצום. זה סיכון לקיום מדינות, לא רק לקיום חברות, לתשלומי מיסים, זה הקושי, הוא לצערי הרבה יותר רציני מאשר אני מוכן להיכנס אליו, כי אני לא רוצה לקחת את השיחה למקום שהוא בסיני. אני רוצה לקחת את השיחה למקום. אני רוצה להוסיף משהו אם אפשר. בטח שירי. אני הייתי סגנית מנהל תיכון, עבדתי בחינוך. יש משהו, אין מעבר בעצם של עובדים, ברוב המקרים, מהוראה החוצה והפוך. היום אולי יש יותר הסבת אקדמיים, אבל בפועל יש המון המון מורים שמלמדים הרבה מאוד שנים ולא נחשפים לדברים אחרים. וגם כשהם יוצאים החוצה, אני חוויתי את המעבר הזה בסוף שנה שעברה, סגנית מנהל תיכון בגיל מאוד צעיר, עשיתי הרבה מאוד תפקידים במערכת בתקופה, באמת, יש לי מה להראות, ועדיין בחוץ נחשבתי כחסרת כישורים ומיומנויות לחלוטין. וזה דבר אחד שהחברה בעצם לא מאפשרת בתפיסה את צבירת הידע הזה לאנשי חינוך, כי הם לא נחשפים לדברים האלה. והדבר הנוסף הוא שהם לא מורגלים בעבודת צוות. גם צוות, לא משנה איך תבנה אותו, וצוות החינוך שלי כרכזת שכבה היה משהו מדהים, הם היו, דוגמה הכי קטנה, הם יוצאים החוצה והם אוספים את כלל השכבה, חזרה לשיעור, בסדר, הם לא דואגים רק לכיתה שלהם, אבל בסופו של דבר מורה נכנס לכיתה והוא לבד. ונכון שהוא מקבל הנחיה, ונכון שהוא חלק מצוות מקצוע, או צוות חינוך, או צוות שכבה, או לא משנה ממה הוא חלק צוות בהגדרה, בסוף הוא עושה את העבודה שלו לבד. נכנס לכיתה, סוגר את הדלת. וזה משהו מובנה במערכת, שבעצם לא מאפשר למורים לתת, ללמד את המיומנות הזו, כמו שהיא אמורה להילמד. אני מתחבר למה שאת אומרת, שירי, במקום העמוק יותר. ובגלל מה שאמר, ברשותכם, אני מדלג. ואני לא נכנס כרגע, אם זה בסדר מבחינת תניה, אני תמיד יכול לחזור אחר כך. אני מדלג כרגע. במה שלך, לא שלי, תעשה מה שאתה רוצה. לא, קודם כל זה לא במה, זה שיחה, זאת שיחה, ואנחנו, זאת שלנו. קח את השיחה לאן שאתה מרגיש. כן, אז אני מרגיש, גם בגלל ההערה, זה מגיע למקומות הרבה יותר עמוקים. אולי בגלל מה שאת הצעת, להתחיל במקום מאוד עמוק, אז אנחנו מגיעים למקומות עמוקים. אז אני לוקח את זה למקום של מה שאנחנו עושים ביחד עם התלמידים. אז בכיתה ו', קבוצות של תלמידים, 18,000 תלמידים מגיעים כל שנה כקבוצה, קבוצה קבוצה מבית ספר, כ-1,000 קבוצות כל שנה, מכיתה ו' עד כיתה י"ב כל שנה, וכקבוצות בשם הבית ספר שלהם לתוכנית שהיא אלה העקרונות שלה. ואני תכף אגיע לדברים שהם עושים. אני אדלג בין הדברים ואני אתן לכם לראות תכף גם דוגמאות של מה שהם עושים. העקרונות הם תוכנית שהיא, מה שנקרא באנגלית מולטי-קורס-דיסציפלינרי, מולטי-דיסציפלינרי, הם כוללים בין שיווק לטכנולוגיה, למחקר, כל התחומים השונים שהם יידרשו בעתיד, ניהול כספים, ניהול, בנייה, הכל, האתגרים שהם צריכים להשלים בין 6 ל-12 שבועות, ללא תכנים כתובים, כלומר אין להם דאונלוד, אין להם ויקיפדיה, אין להם יוטיוב, אין להם כלום שהם יכולים להשתמש, יש להם רק מנטור לכל קבוצה. כשהמנטור בא, אחד מהכיתה, מהבית ספר שלהם, אחד מתעשייה, ואחד מאוניברסיטה.
זאת אומרת, יש להם רק מנטורים אנושיים. אחת מהסיבות זה גם בשביל להשלים את תפיסת העולם שבמציאות אנחנו תלויים אחד בשני. אין דבר אחר שיכול לעזור לנו. זה לא יבוא מספייסשיפ, זה לא יבוא מוויקיפדיה, מה שחסר לי יבוא מאיזשהו אדם אחר. ולכן אנחנו, we populated באנשים, גברים, נשים, כל דבר. אבל כשאתה נתקע, אני השתתפתי בתוכנית בעצמי, גיליתי את הזהות העמוקה שבי כישראלי, ומה מושך אותי, ולהפתעתי גיליתי שמה מושך אותי זה להשיג כמה שיותר נקודות, ולקח בדיוק 60 שניות בשבילי להיתקע, כי נקודות לא מגיעות רחוק, להשיג to score לא מגיע רחוק, ואז כשנתקעתי, כי שכחתי שיש גם אסטרטגיה, שיווק, ועוד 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 דברים, פתאום נזכרתי שיש עוד כמה אנשים מימיני ומשמאלי, ואז שאלתי מה עושים עכשיו, אז האדם הקרוב ביותר אמר לי, טוב, צריך להתחיל לחשוב גם, לא רק על ניקוד, על הפרזנטציה, על הסרט, על העיצוב של האתר, על העיצוב של הבוס, ועוד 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 דברים, ואז אמרת, קח נשימה עמוקה, מיכאל, תשאיר את הניקוד לעוד 6 שבועות. האנשים מסביב מזכירים לך שיש עוד עולם, חוץ מזה שאתה רואה, דרך מה שקרה לך עד עכשיו, מה שעיצב אותך. תחרותיות כנראה, ועוד דברים. נמשיך. אני מדלג עוד טיפה, על מנת שתראו את הדברים שהמשימות שיש להם והכישורים הם הדברים שהם מתנסים ולומדים במהלך 6 עד 12 שבועות. תכף אני אסביר למה 6 עד 12 שבועות. מה בגדול וספציפי הם רוכשים? אז הם רוכשים intellectual capacity ו-innovative abilities ו-creativity, הם רוכשים organizational ו-project management, הם רוכשים marketing ו-communication, הם רוכשים teamwork ו-leadership skills, הם רוכשים decision-making, critical thinking ו-problem-solving skills, והם רוכשים technological skills. בשני שקפים הבאים אנחנו עומדים לשבור את זה לפרטי פרטים, אבל לפני שאני עושה את זה, אני רוצה שאחד מהם ידבר. תראו מה הוא אומר. I've been driving our robot. I was the 5th round earlier today, and I've also been helping make improvements to it. Caleb Lai is an 8th grader at St. Joseph's School in Moorhead. He's just one of the students competing in NDSU's Bison Best Robotics competition. It's amazing. I wouldn't want to be anywhere else today. The robots built at this competition have the singular purpose of collecting trash from our oceans to be used in 3D printing of artificial reef structures. But Nancy Roslin says the real focus of this competition is the students themselves. BEST is an organization that exists to get middle school and high school students interested in math and science by participating in a sports-like robotics competition. She says these competitions expose students to opportunities in future careers to see early on if it's something for them. Over the years, we've seen thousands of students come through this program, and it's just really made an impact in a lot of students' lives, you know, that maybe maybe a basketball team or something isn't for them, but certainly a science competition, engineering competition like this is. One Moorhead middle school teacher says it's never too early to think about something as precious as our children's futures. I think it sparks them in their careers. So it starts to make them think about, could I do this later on in life? Gross says it prepares them for their future while teaching them vital life skills. It's really helped me like heighten my self-esteem, and it makes it easier for me to work with groups, because I didn't like working with groups before, but now I can depend on someone other than myself. There are some jobs in the future that I guarantee I'll benefit from like these skills with. In Fargo, Katie Opperly, Valley News Live. אחד הדברים הגדולים ביותר שאנחנו מתקלים עם התלמידים זה הנושא של אני לא אגיע לשום דבר,
אני לא מסוגל שום דבר. אין שום קשר שהם רואים עדיין, לא משנה איזה כיתה הם, בין מה שהם מרגישים, אני לא מסוגל, אני לא אגיע לכלום, לבין האחרים. הגשר הזה, לבנות אותו, שאני אהיה מסוגל, כי יש את האחרים, הוא לא גשר שאני יכול לתת להם. זה משהו שהילד, התלמיד, חייב להגיד, כי יש אותם, אני אהיה מסוגל להשיג כל דבר שאני בחיים רוצה. אי אפשר ללמד את זה, אסור להגיד את זה בכיתה. זה בעצם, לדעתי, אל תמצאים להגיד את השטות הזאת. אתה מתכוון לזה שהם יודעים לבקש עזרה למעשה? לא, אני מתכוון לזה שאת המסקנה הזאת כל ילד צריך להשיג לבד. אני רוצה שבעצם, א', אני לא יכול לפרסם את השטות הזאת, כי אם אני מפרסם את זה, או אני מנסה להטיף להם את זה, הרסתי את הגשר. להגיע למסקנה שההישגיות שלך, שלך, בחיים, נבנית בזכות זה שאני לא לבד, שהאנשים האחרים, זוכרת שיר איך התחלתי? שהעולם הזה שהפך להיות הקריירה שלי, קשור לגיל, בזכות גיל. גיל שלקח אותי, גיל שעזר לי ללמוד את הנושא, שפתח לי את הדלת, ועוד רבים אחרים בחברה, שלימדו אותי כל מיני חלקים, קריסטי ועוד אנשים, עוד אנשים בחברה. זה הדרך שהעולם נבנה. זה לא בחסד. לא שומע? זה לא בחסד. נכון, אבל זה לא דרך שנבנתה כי מישהו אמר לי. זה דרך שנגלתה. זאת מסקנה שנבנית. זה לא מסקנה כי מישהו הטיף לי אותה. זה גילוי, אותו דבר לתלמידים. אתה לא יכול לעמוד כמורה ולהגיד להם, ההצלחה שלכם תיבנה בזכות אחרים. הם צריכים לעמוד באתגרים קשים ולגלות שההישגים שלהם הגיעו בזכות התרומות לבריאות, בזכות התרומות ההדדיות, שוב ושוב ושוב, ולא רק כמסקנה אסטרטגית במקרו, אלא לראות למה זה קרה, איך זה קרה, בגלל שקבוצה קטנה עשתה פרזנטציה נהדרת, בזכות שקבוצה קטנה בנתה את הרובוט, בזכות שקבוצה קטנה עשתה את האתר, בזכות זה שהם כקבוצה קטנה עשו משהו אחד, לראות איך בסך הכל העולם בנוי. הם מרוויחים את זה. הם מרוויחים, זה נכון, זה הביטוי. הם מרוויחים את זה, אבל זה נבנה. זה עולם שהמסקנות, האנלוגיה שעברה לי בראש היא כמו אפיית עוגה. האפיית עוגה היא תהליך, זאת כמו אפיית עוגה, עם המון שכבות. אתה חייב, זה הסימון שיורד לך. אתה חייב התנסות. אי אפשר להגיד לך את זה. אתה צריך את החוויה ואת השלבים, שלבים, שלבים, שלבים. אני חושבת שאתה מדבר גם על אמון. טניה, זוכרת את החלק הזה בשיחה שלנו? האמון. לגמרי. זה אחד הסודות הכי חשובים בתוכנית, שירי. האמון. האמון בזה שלא משנה כמה קשה האתגר, או האתגרים יותר נכון בתוכנית, שעומדים לפניך, האמון שביחד אתם עומדים להתגבר עליהם, האתגרים האלה, האמון העמוק הזה. You hit the nail on the head, זה אחד הביטויים שלנו. מה אני יכול לעשות? שירי, זהו זה. צודקת. שירי תמיד יודעת להגיד את הדברים הנכונים. צודקת. מיכאל, אני הבטחתי לך להגיד 5 דקות לפני 8. נכון. אז אני אעבור דרך הרשימה של חלק מהכישורים הספציפיים במהירות. אולי אני אראה לכם עוד וידאו אחד, ואז אני אשאיר לכם את העולנו, את המקום לשיחה, וגם מבקש מדקלה להיכנס פנימה, כי זה בעצם אחד הנושאים הראשיים שגם עלה במיטאפ שלה. כן, דקלה, למה את שקטה כל כך? זה מתחיל להטריד, באמת. לא, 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 זה... אני מקשיבה ל...
מיכאל. אז את יודעת. אז תכף, אנחנו נפתח תכף את השיחה לגמרי. בכלל זה פעם ראשונה שהיא לא מדברת שעה, שתדע לך. לא, א', השיחה שלה הייתה יותר ארוכה, וב', תכף אני פותח את הכל. אז הנה הרשימה, זה בשני שקפים האחרונים, זה הרשימה כולה. היא לא כל הכישורים, כי היא הרבה יותר ארוכה, אבל על מנת שיהיה לכם מושג, ואלה בעיקר כישורים, skills, שלא ניתן ללמד אותם בכיתת לימוד רגילה. הם הכל נעשים בשיטה של project-based learning, כמשימות, משימות, משימות, adaptability, cognitive resilience, teamwork, communication, decision-making, conflict resolution, empathy, critical thinking, problem solving, leadership, שיש לנו מודל שהוא מיוחד לנו, project management, self-confidence, self-competence, CAD, התוכנית, התחום הטכנולוגי המסוים, mechanical and electrical engineering, coding and software engineering, שזה תחום שנלמד באוניברסיטה, Minecraft, שזה המשחק הידוע, אבל שעוצב עבורנו ספציפית, חלק בתוך Minecraft, שאנחנו משתמשים בו ללמד, אולי להפתעתכם, פיזיקה. אז יש דבר שאנחנו, עוצב עבורנו במיוחד על ידי חברת מחקר בתוך אחת האוניברסיטאות, אנחנו משתמשים בו כדי ללמד כללים בפיזיקה, כי אנחנו חושבים שזה חשוב, בדיוק כמו מתמטיקה, וגם, אולי להפתיע אתכם, גם היכולת לעמוד ולעשות פרזנטציות ברמה הגבוהה ביותר, ולכן הקבוצות שלנו הולכות לפעמים לבית הלבן, או לאנשים ברמה הגבוהה ביותר בתעשייה, כי אנחנו חושבים שהיכולת לעמוד על שתי הרגליים שלך, ולהציג את ההישגים של הקבוצה לפני, במקרה הזה, בלי שום קשר אם פופולרי בישראל או לא, לעמוד ולהציג את מה שהקבוצה הציגה, בדיוק כמו שקבוצה קטנה עומדת ומציגה, בלי לעשות סליחה לביטוי פיתוי במכנסיים, אלא לעמוד, לדבר ולגרום לנשיא להתחיל למחוא כפיים ולהתפלא מההישגים של הקבוצה. וזאת המטרה. זה לא חשוב אם הוא הנשיא או לא הנשיא. החשוב זה ההישגים של הקבוצה. אז הם מגיעים מדי פעם לבית הלבן והם עושים את שלהם. בשם הקבוצה. הם נותנים לו פרזנטציה מקצועית, הם משתדלים לא לנדנד את הידיים, ולכן אתם רואים שהילד מחזיר את הידיים מאחורה, הם מעבירים את הבטון ביניהם, הם מדגימים לו, כמו שאתם תראו, והמיקרופון נשאר רחוק, כי אסור להתקרב עם אביזרים לנשיא, לילדים מותר כמובן, אבל לציוד האלקטרוני אסור. כמובן להם מותר עם הציוד שלהם, הוא תכף יאבד את ההשתונות. מיכאל, זה מזכיר לי את הסרטון עם צ'רלי צ'פלין, כשהביאו לו מכונה שמאכילה אותו אוטומטית, זה גם נראה דומה. כן, אבל אתם תראו, כשהם מדגימים לו בהצלחה, הוא מתחיל לצחוק, והוא מה זה מתפלא. תסתכלו, הוא בכל זאת אובמה, אין אפס. לא לסי, הוא נהנה כמו ילד. וזה נמשך, אני אעצור כאן, אתם תסלחו לי, אובמה או לא אובמה. אז זהו, זה הרעיון, שישה שבועות ראשונים נמדדים כל הכישורים, הם מקבלים ניקוד על כל דבר שהם לומדים, אלה שמגיעים מעל רמה מסוימת, מקבלים הזדמנות לשישה שבועות נוספים, ובשישה שבועות הנוספים הם רק עם הקבוצות שהגיעו מעל הרמה הזאת, יש להם הזדמנות לעשות שוב את הכל, רק הפעם ברמה הרבה יותר גבוהה. הפעם הם עם ההישגיות, מצוינות שירי, וזה הרעיון. אם אתה הפעם עם הטובים שבטובים, מה המשמעות של מצוינות לגבי הקבוצה, לא לגבי התלמיד הבודד. שום דבר אצלנו זה לא לתלמיד בודד, הכל אצלנו זה לקבוצות. אז מה המשמעות של מצוינות לגבי אלה שרוצים להתחרות, ברמה הגבוהה, ואז כמובן כולם רוצים להגיע לשישה שבועות השניים, למרות שזה כל כך קשה. זה הרעיון, מי שמשתתף בין ה-18 אלף האלה,
חייה משתנים, זה חינם, זה לא לגרוש אחד, לא לבית ספר ולא לתלמידים. כי הרעיון של המייסדים, אלה שהקימו את זה לפני 29 שנים, היה לתת את זה לא לאלה שיש להם, אלא לאלה שאין להם. מכיוון שלאלה שיש להם, יש סיכוי שהם יגיעו בצורות כאלה או אחרות לכישורים. זה לא אומר שחייהם סלולים, אבל הכוונה היא לתת את זה דווקא לאוכלוסיות שצריכים את ההכשרה. מדהים, מהמם. ומתי אתם באים לארץ? זאת שאלה מצוינת. הגעה לכל מדינה שאנחנו נכנסים אליה תלויה בעצם בשני בסיסים מאוד חשובים. אוניברסיטה שתיתן מנטורים או תעשייה שתיתן מנטורים. חלק מהסודות כבר של התוכנית שלנו גיליתם לבד, אבל הסוד השלישי אולי, חינם אחד, אני חושב ששירי את הזכרת את הסוד השני, הסוד השלישי זה המנטורים. אין פה בעצם תעלומות. אם אין דברים כתובים, אם הם לא יכולים לקרוא את זה, זה לא איקאה שאתה בונה את הרהיטים, מהוראות, תעשה את זה, תעשה את זה, אז בעצם את הידע הם יכולים לקבל רק מאלה שאנחנו מדריכים כל שנה, שוב חינם, המנטורים, אלה שהם אנשי תעשייה או אנשי אקדמיה. אז בשביל לפתח את התוכנית באיזשהו מקום בעולם, אנחנו למשל נכנסים עכשיו לסין, אז בסין יש קבוצה גדולה מאוד שבאה ואמרה, אנחנו דואגים למנטורים. ותקציב? שוב, אותו דבר, התעשייה והאוניברסיטאות דואגות לגיוס הכסף שהוא לא גדול, מכיוון שהתוכנית היא מאוד מאוד מלמטה. אין טכנולוגיה יקרה, את כל הדברים אנחנו מפתחים. עכשיו, ברגע שאנחנו... מיכל, נראה לי יש לנו הרבה על מה לדבר אחר כך. בשמחה. זה בדיוק מה שרציתי להגיד, אני כבר מריחה פה סטים בארץ, בטעם של שירי. אז קודם כל, טניה תיתן את כל הקישורים שלי ואת כל האינפורמציה שאני אשמח לתת. התוכנית נבנתה במקור על ידי טקסס אינסטרומנט. טקסס אינסטרומנט זאת חברה ענקית, גדולה, וגם טויוטה, שהיא התומך השני המרכזי שלנו, הם כולם חברות שהמיינדסט שלהם הוא לדאוג שזה יהיה לכולם, בכל מקום, לא משנה איפה. זה הכל חברות שפועלות, והחברה השלישית היא MathWorks, שהיא חברת Software Engineering, שהיא מאוד פעילה בישראל, בתעשייה הישראלית. זה הכל חברות שפועלות בישראל, תומכות בישראל, זה כולם חברות שישמחו לעזור גם בארץ. אבל זה הכל גם חברות שהמדיניות שלהן היא לדאוג שהדברים יהיו מלמטה למעלה, ולא הפוך. אז זה הכל נעשה מתוך בדיוק מה שאתם רוצים להדגיש, כלומר, לא לעשירונים העליונים, ולא לאלה שיבקשו ב... אני לא מתכוון לפגוע, זה לא הערות שהמטרה שלהן נכנס חלילה, אולי יצא הרחבות עד שהקלטה תסתיים, זה לא בשביל שיהיו קבלות פנים בכפר שמריהו לתומכים העשירים, אלא זה בשביל שיהיו תלמידים מכל מקום בארץ שצריכים את זה, ושזה יבטיח את ההצלחה שלהם, למצוא עבודה ולהצליח ולהיות מאושרים, ושיגיעו לאוניברסיטאות, זה לא תחליף לזה. כל השותפים שלנו, בכל מקום בארצות הברית או בעולם, הם מתחומי האקדמיה, כי זה לא קיצור דרך. המחקרים חייבים לעשות עם אוניברסיטאות, אז שלא יהיה אי-הבנה, יהיה סיבה מדוע. ברגע שאת עושה את זה, אני הראשונה שמתגייסת. נהדרת, אני לא הולכת לעשות את זה, אם בכלל אני הולכת לחבר את מי שיעשה את זה, ואני רוצה להגיד עוד משהו, אתה זרקת עכשיו מילה מאוד חשובה. אמרת, בין יתר המילים. רגע, מיכאל, אתה יכול לעצור את השיתוף שאנחנו נראה ככה טוב אחד את השני? כן, סליחה. דיקלה, חברה מהרבה שנים, בבקשה.
רגע, רגע, שירי רוצה לי ששואלת משהו. לא, אבל אני דיברתי מלא, הכל בסדר. לא, לא, אני לא רוצה, אז תגידי את מה שהתחלת להגיד, תסיימי את המשפט. רק במשפט אני אגיד שאתה דיברת על תלמידים מאושרים. והיום אני חושבת שנורא קל ללכת להישגים ולאן הם מגיעים, והמרכז, המיקוד, הוא הדבר, ההישגים, התוצאה. ושוכחים שתלמידים מאושרים מגיעים לתוצאות, ולא הפוך, התוצאות לא יביאו את התלמידים המאושרים, בדיוק הפוך, ואם נטפח את זה, את כל הדברים שאמרת, ונביא אותם באמת להיות מאושרים וטוב להם ורוצים, והכל בא ביחד, התוצאות יגיעו, זה מה שרציתי. אני אעיר עוד הערה אחת, ברשותך, נאדר, אחת האוכלוסיות שבהן זה צריך להיות מבוצע, ואני לא אוהב לעשות סגמנטציות, אני לא אוהב לעשות חלוקות, אבל אחת האוכלוסיות שזה תהיה, זה לא רק יהיה, אני לא מכיר את טניה, אני לא יודע מה המילה הנכונה בעברית לפריבילגיה, אבל זה יהיה לכבוד לעשות את זה. אני חושב שאחד המקומות שצריך לעשות את זה, זה האוכלוסייה הערבית בישראל. אני חושב שזה יהיה אחד הדברים החשובים ביותר לעשות. זאת אוכלוסייה מדהימה, זו אוכלוסייה עם מוטיבציה, זו אוכלוסייה מוכשרת ביותר. הייתה תקופה שהייתי מעורב בנושא של דו-קיום בישראל, בהכנסת השפה הערבית לאוכלוסייה הישראלית, היהודית. אבל אני חושב שהעצמת הכישורים באוכלוסייה הערבית זה אחד הנושאים שיכול לתקן, לאזן, לתת לתיקון להתבצע במקום שהאהבה כבר קיימת, אבל הכישורים צריכים להיות מחוזקים, וזה יהיה בשבילי סגירת מעגל, כמי שלמד את השפה ויודע כמה אהבה, כישרון ויכולות כבר ישנם. אז סליחה, הכנסתי קצת את האישי שלי למקום שאני מאמין. זה בסדר, כי זה אישי, זה שלך, אתה מדבר מהלב, זה בסדר, בגלל זה זה מדבר לאחרים. כן, אהבה לא צריך להכשיר שם, היא כבר ישנה. נאדר. סליחה, נאדר. נאדר, יש משהו שאתה רוצה להגיד, או שתובנה שהגעת אליה? כן, לקחתי טיפים ממש כמו קליק כזה, עשה לי... מה אתה עושה מחר? אתה בא מחר לילדים, מה אתה אומר להם? תשמעי, כמו שאמרתי, הילדים יש להם עולם בהפתעות, ואני רק רוצה להיות לידר להם, לא עושה כלום, רק עושה את זה, את זה, את זה, מסדר את זה בצורה טובה, והם עושים את הכל. אתה צריך לפגוש את שירי, ואז תבין מה, למה אתה מסוגל. תשמעי, היא, היא אמרה על משהו בנושא הלימודים, אני מוסיף גם עוד משהו, בסוריה בזמן שהייתי מלמד, לימדתי בבית ספר, היה חוק, כל 5 שנים יש רוטציה לשנות את המורים בין בתי ספר, אז למה מדינת ישראל לא עושה רוטציה בין המורים באזור הקרוב לכל מורה, לא רוצה מעיר לעיר או מכפר לכפר רחוק יותר מדי. אני חושבת שזה נעוץ מהקושי משינוי, קושי לשנות, הקושי לזוז, זה קושי למה שאתה רגיל, זה סוג של... אבל תשמעי, זה דבר נותן רפרשינג לכל מורה בבית ספר שהוא נכנס מחדש, ועושים ממש מהפכה בעולם הלימודים. זה גם למידה, אתה יודע שיש שם ארגונים שעושים את זה, הם שמים נגיד תפקיד מסוים, סתם מהנדס, אומרים לו לך לחברה אחרת, לא הרבה עושים את זה, יש חברות שימצאו את זה, ואתה תהיה בתפקיד שלו ל3 שבועות והפוך, כל אחד מכם צריך להביא את הרשמים, ואנחנו רוצים ללמוד מה אנחנו צריכים לתקן, כל אחד חוזר לארגון שלו, זה צריך גם להיות אמון מאוד מאוד גדול בשביל לעשות את זה,
אבל הכמות למידה שלומדים מזה, וכמובן הפתיחות של ארגון לזה, היא מטורפת. יש ארגון שעושה את זה בשם צ'ג, עשה את זה עם חברה אחרת, והם מתארים למידה, ברמה שאנשים ישבו את הקורנפלקס שיש במגירה, עד לתהליכים וטכנולוגיות וכל מה שאתה רוצה. זה מדהים אם יעשו את זה גם עם הורים, מדהים. ממש צריך לעשות שינוי, ממש, כי אנחנו במצב להפוך את כל המערכת בגלל לעשות גיל חדש, שהוא חושב על בצורה שונה, ממש. כך נכון, נו, ממש נכון. מיכל, את רוצה איתך. להגיד משהו? לפני שאנחנו סוגרים את הדיון, לא שומעים אותך, מיכלי. סליחה. אני אומרת שאני מאוד נהניתי. אני ליוויתי אותי בדרך חזרה, פשוט היה לנו איזה אירוע באוניברסיטה העברית, והקשבתי ככה כל הדרך. זה באמת ממש ממש מעניין, וגם הטאצ' האישי שהבאת. ובמיוחד אני רוצה להתייחס למשהו מאוד חשוב שאמרת, מיכאל, של התהליכים שאנשים עוברים, במסע הזה של השכלה גבוהה. כי זה נושא שבאמת חוזר על עצמו גם הרבה מאוד פעמים, אנחנו היום ב-Long Life Learning, ואנחנו כל הזמן לומדים דברים פרקטיים בשביל לעשות מחר בבוקר, אנחנו לומדים, אבל זה לא מספיק. כאילו, המסלולים המשמעותיים זה אלה שבאמת מעבירים את הבן אדם מסע, תהליך, שבסופו של דבר הוא עצמו כבר נמצא במקום אחר. בחברה, ביכולת התרומה שלו, בתהליך ההתפתחותי האישי שלו, ואתה נגעת בזה מזווית מאוד מאוד מעניינת, לטעמי. הנקודה שאת נוגעת בה היא סלע. היא לא רק סלע, אני מנסה למצוא אנלוגיה שהיא יותר חזקה, ודווקא האנלוגיה שבאה לי לראש היא מקה, אז אני מקווה שאני לא חוטא. אני לא מסוגל לראות היום את עצמי מתפקד ללא מוסד אקדמי שמלווה אותי היום, לא רק שבוע שבוע, בשום צעד שאני עושה. למזלי הרב, במהלך החיים, במהלך המסלול, נוצרו הקשרים והיחסים עם אנשי אקדמיה, עם אנשי אוניברסיטאות, שאני יכול היום להישען ולהמשיך את עבודות המחקר ועבודות הליווי. אני לא יכול להתקדם, מיכל, ללא זה. לא, זה בדיוק מה שאמרת. ה-lifelong learning ועבודות המחקר הן חיוניות לצורך קבלת ההחלטות שלי. אני לא יכול להתקדם בלי זה. זה unheard of, שמישהו בתפקיד בהתקדמות, זה לא קריאת ספר, זה יכול לתפקד, זה שתיית המים של מישהו במאה ה-21, דקלה יכולה להתייחס לזה, כל אחד מאיתנו, אין מהזווית של HR, אין מהזווית של ניהול, אבל זה התפקוד היומיומי, לחזור לנקודת ההתחלה, הכשרת אנשים מנקודת ההתחלה, שקיום האקדמיה, ביומיומיות שלך היא חיונית. תבנה את זה מהיום הראשון, תבני את זה מהיום הראשון, אל תחכה לזה. ממש. לא תוכל לעשות כלום בלי זה. וואו. כן. אל תחכה לניסים, הם לא יקרו לך, לא יקבלו אותך אם לא יהיה לך את זה. ממש כך, וזה רק הולך ונהיה יותר מורכב, אז אתה חייב כבר להתחיל הרבה לפני. כן. טוב, חברים, אנחנו חייבים להרוז. מיכאל, אני מכירה אותך, אתה יכול לדבר שעות, כמו תקלה. תודה. אבל אנחנו חייבים לסיים, כי אנחנו רוצים להשאיר עוד טעם לשיחות, וגם אני חושבת ש... הגענו פה, כל אחד עשה פה מסע, אני אישית עשיתי מסע, גם רגשי, גם יש לי מלא תובנות משלי, אני בטוח אראה את ההקלטה הזאת עוד. אני מודה לכולם שהצטרפתם, זה לא מובן מאליו בכלל.
ובכלל לא מובן מאליו, מיכל, שאתה פה איתנו. אתה כמו איזה מלאך מארץ מהמקום שהכל אפשרי בו, ואתה נותן לנו תקווה. אני בטוחה שאנחנו ניקח את זה איתנו כל אחד למקום שלו, ואנחנו נמשיך להיות בקשר, ואני מודה לך על הנאמנות שלך לקהילה שלנו, על התרומה שלך לקהילה שלנו, שאתה כל כך כל הזמן פעיל ומוסיף לנו. תראו איזה יופי, הבאתם אותי ממש עד הבית. יופי, אנחנו גם נבוא אלייך תכף. אני אעצור את ההקלטה ונבוא. תביא שולחן, מיכל, אנחנו מגיעים. מיכל, גם כשהיא מתקלחת, היא באונוטוק, היא כל הזמן איתנו. בלייף לון לרנינג. היא הייתה באמסטרדם, במלון היא הייתה איתנו, אז אין מצב שהיא מתנתקת. אין מצב. תודה רבה, מיכאל. טוב, חברים, לילה טוב, תודה, ביי. אני הרגשתם אותי. אני אשמחה. אני רוצה גם להסביר משהו. כן? למרות שיש מרחק בינינו, אבל אני שולח לך חיבוק גדול. ממש. ויש לו חיבוק. הוא חיבק אותי שבוע שעבר. כן. כן. תודה, תודה נדר. תשמעו כמה זה נותן לנו שמחה אם מישהו אמר לנו או עשה לנו חיבוק בדרך כלל. תודה נדר. הרגשתי את החיבוק. עוד לפני שאמרת, הרגשתי אותו. אנחנו לא נפרדים, אנחנו... It means the world. תודה. Well done. Good job. Good job. Bye-bye. Bye-bye.